עתודות לישראל מבקשת לבנות את דור העתיד של משרתי הציבור בישראל. בואו נדבר על העתיד של השירות הציבורי שלנו. כ-75 אלף איש ואישה עובדים בשירות המדינה, אבל הם לא לבד. לצידם פועלים עוד מאות ארגונים ואלפי עמותות שכולם יחד מהווים את מגזר משרתי הציבור. חלק מהם קמו עוד לפני הקמת המדינה. כשמוסיפים את עובדי הארגונים הללו, אנו מגיעים ללמעלה ממיליון איש שעובדים במגזר משרתי הציבור. אחד מכל שלושה שכירים בישראל שייך למגזר משרתי הציבור, מרביתם בארבע מערכות מרכזיות. רווחה, בריאות, חינוך ושלטון מקומי. וכשכל כך הרבה גופים שונים עוסקים בנושאים דומים, יש לא מעט בירוקרטיה מיותרת והצמיחה נפגעת. והאזרח? האזרח מקבל פחות ממה שהיינו רוצים לתת לו. במהלך השנים הקימו ארגונים ציבוריים ותורמים פרטיים מספר תוכניות לבניית עתודה ניהולית במגזר משרתי הציבור. לאור הצלחת התוכניות הללו, החליטה הממשלה להעמיק בנושא ולקדם תוכנית אסטרטגית לבניית עתודות הון אנושי לכלל מגזר משרתי הציבור בישראל. לראשונה החל מיפוי של המבנה הארגוני של מגזר משרתי הציבור, מופו מרבית התפקידים המובילים במערכת. כ-10,000 איש, כאחוז מכלל מגזר משרתי הציבור. להשפיע עליהם ועל דורות העתודות שיחליפו אותם, פירושו להשפיע על כלל מגזר משרתי הציבור בישראל ועל השירות שהציבור יקבל. זהו הרעיון המארגן העומד מאחורי עתודות לישראל. תוכנית אסטרטגית לבניית עתודות ההון האנושי למגזר משרתי הציבור. כחלק מהתפיסה הממלכתית שגובשה, בשיתוף כלל המגזרים, תבנה כל מערכת תוכנית עתודה לדרגי ביניים, שבמסגרתה יאותרו ויוכשרו מנהלים מבטיחים מתוך הארגונים השונים, יכירו אלה את אלה וילמדו לעבוד ביחד. המנהלים ילמדו להכיר את יתר חלקי המערכת מדן ועד אילת. ילמדו להכיר את האוכלוסיות השונות בישראל, יחשפו לארגונים מובילים בחו"ל, יפתחו מיומנויות אישיות וניהוליות, וייצרו תמונת עתיד שתנחה אותם בעבודתם כרשת בוגרים. במקביל לתוכניות לדרגי הביניים, יפעלו תוכניות צוערים וערוצי הזנת מצוינות, אשר יזינו את מלאי המנהלים העתידי של מגזר משרתי הציבור. כמו כן, יופעלו תוכניות מערכתיות לבחירים. בכל מערכת יוקם ועד מנהל אשר יכלול נציגים מכל חלקי המערכת. הוועדים המנהלים ישתפו פעולה כרשת חכמה עם ארגוני ההכשרה, משרדי הממשלה השונים ועוד. עתודות לישראל מבקשת לבנות את דור העתיד של משרתי הציבור בישראל. והעתיד נמצא בידינו. רוצים לדעת עוד? הכל זמין ברשת.